אני נמאס לי. כאן כבר 3 שנים. נתנו לי לחזור לארץ. הבישולים של אמא. לא רוצה את הכסף הזה. לא רוצה יותר את הכסף הזה. תתחיל מההתחלה. תתחיל מההתחלה. מה יש כאן? אין כאן כלום. Can I see your nails for a second? Sure. It's a Black Friday. It's fucking snowing in the mall. אחלה מחירה מותם. אנחנו פה לפשתי למיליונרי, טוב? חשבתם כבר על ההצעה שלי? עוד יומיים אנחנו ביקור. ברזיל קורית לנו. תפוך את התחנה את אזור. 3,500 דולר בשבוע. לא הייתי מחר לעבוד. חועפות מסגירה ישר לשדה, ואת סוחבת לי כל הדרך את המזוודה. תתתי לי מחר 2,000 ברם אחרות וכל זה שלך. יש לי מתוצית, לא? מה, מה אני אמור לעשות עם דנה? יש בעיה חסר 400 דולר. You sell lies! למה? כי בשביל זה באתם לפה.